הדבר הראשון שאנחנו צריכים ללמוד כאשר אנחנו באים לנשום נשימה נכונה לשירה, היא נשימה בעזרת השרפת. רוב בני האדם התרגלו לנשום בצורה שהיא לא מתאימה לשירה, וזו נשימה שעיקר האוויר מגיע לאזור בית החזה. כאשר הם נושמים, בית החזה מתרומם למעלה, עיקר האוויר מגיע לכאן. אבל אנחנו צריכים להשתמש נכון בשריר השרפת ולנשום אל אזור הבטן התחתונה, ועל ידי כך למלות את כל חלל הריאות שלנו עד למטה באוויר שמאפשר לנו הרבה יותר כוח, הרבה יותר אנרגיה והרבה יותר אספקת אוויר על מנת לשיר. אז הדבר הראשון, אנחנו צריכים להכיר את שיר השרפת, להרגיש אותו בגוף ולנשום נכון בעזרתו. אז איך מזהים את השרפת ואיך מרגישים אותה נכון בגוף? השרפת היא שריר בצורת כיפה שנמצא מתחת לצלעות לכל רוחב הבטן. היא מפרידה בין אברי העיכול שנמצאים מתחת לשרפת לבין הלב והריאות שנמצאים למעלה מהשרפת. השרפת מחוברת לשק הריאות מלמטה, וכאשר השרפת יורדת למטה, היא בעצם פותחת את כל הנפח ואת כל שק הריאות, והיא מושכת את האוויר אליה, היא יוצרת לחץ אוויר שלילי שממלא את כל חלל הריאות באוויר. כתוצאה מזה אנחנו מרגישים, כיוון שהשרפת יורדת למטה, שהבטן התחתונה יוצאת כלפי חוץ. אוקיי, אז איך אנחנו מרגישים את השרפת בפועל? יש שתי שיטות עיקריות שאני מלמד להרגיש את השרפת למי שעדיין לא רגיל אליה. השיטה הראשונה היא פשוט לקחת את שני הידיים שלנו בצורה הזאת, ולשים אותם באזור המותניים, ללחוץ מעט, ואז להתכופף כלפי מטה. אני אתכופף בצורה הזאת, כאשר הידיים מחזיקות באזור הזה, וכאשר אני מכופף כלפי מטה, אני מכניס את האוויר, בצורה הזאת. מיד אנחנו מרגישים את שיר השרעפת, איך הוא יוצא כלפי חוץ, איך הוא מתחזק, איך הוא נמתח. זה הרגשה אחת של השרעפת שאנחנו בטוחים שאנחנו נושמים נכון בעזרת השרעפת. עוד אפשרות נוספת להרגיש את שיר השרעפת, הוא פשוט לקחת אצבע או שתיים ולשים אותם באזור הזה, באזור שמתחת לעצם החזה, אזור שנקרא מקלעת השמש או הסולר פלקסוס. ובצורה הזאת יכולים לשים את היד השנייה גם כן באזור המותניים, ולנשום ולשים לב כאשר אנחנו מכניסים אוויר, האזור הזה יוצא כלפי חוצה ונהיה כזה כמו קשיח כזה טיפה. שימו לב היטב, אני לוחץ, וכאשר אני מכניס אוויר, אתם רואים שהבטן שלי יוצאת החוצה באזור הזה, גם באזור הזה, אבל כאן זה ממש ניכר. עוד פעם, מוציא אוויר זה נכנס, וכאשר אני מכניס אוויר, כן, אני אעשה את זה עוד פעם בצורה בולטת, זה יוצא. מכניסים אוויר, הבטן יוצאת כלפי חוץ, מוציאים אוויר, הבטן נכנסת כלפי פנימה. בניגוד לנשימה שרוב האנשים שרים, שזוהי נשימה לבית החזה, שאז מה שקורה, עיקר התנועה נעשית כאן, אנשים נושמים ועולה כאן כל האזור הזה, אנחנו צריכים שעיקר התנועה תהיה באזור הבטן. אזור הכתפיים צריך להיות רפוי, כמעט לא זז, לא מרגישים כל כך תנועה באזור בית החזה, עיקר התנועה היא כאן. מה שקורה, השרעפת, כיוון שהיא שריר בצורת כיפה והוא יורד למטה והוא לוחץ, אז הוא לוחץ על אזור הבטן ואז זה יוצא החוצה. בעיקר מרגישים את זה כאן, בצורה הזאת. זו הדרך הנכונה, דבר ראשון, לזהות את השרעפת, והדבר הראשון, מי שעדיין לא מודע ולא מכיר איך להשתמש בשרעפת, זה להשתמש בשני התרגילים האלה כדי קודם כל להרגיש את השרעפת. זהו השלב הראשון, קודם כל שנכיר ונרגיש את זה היטב בגוף, איפה השרעפת נמצאת ואיך אנחנו נושמים בעזרתה. יש הרבה יתרונות. מלבד היתרונות שאנחנו משתמשים בהם בשירה, יש יתרונות רבים נוספים מבחינה בריאותית. קודם כל, מכיוון שהנשימה הזאת היא ממלאת את כל חלל הריאות באוויר עד לתחתיתן, היא פשוט מספקת הרבה יותר חמצן לגוף. כתוצאה מזה, התאים שלנו פועלים יותר, יש לנו יותר אנרגיה, יש לנו יותר כוח לפעולה, לכל דבר שאנחנו עושים.
עד כדי כך הנשימה הזאת היא חזקה ובריאה, שאנשים שלא היו רגילים לנשום בצורה הזאת, ומתחילים עכשיו לנשום בצורה הזאת, הם פשוט לפעמים יכולים להתחיל להרגיש סחרחורת, מכיוון שעודף החמצן בגוף נותן להם איזו הרגשה של סחרחורת. בהתחלה זה קצת מבלבל אותם, אבל אחר כמה זמן הגוף מתרגל, והגוף מתרגל לפעול בצורה הרבה יותר אנרגטית והרבה יותר טובה. עוד יתרון חשוב של הנשימה השרפתית, שהיא מאוד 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 מרגיעה. נשימה עמוקה משדרת לגוף שלנו רוגע, שאנחנו במתח ולחץ, הנשימה שלנו קצרה, זה משפיע על כל המערכת. הנשימה היא דבר מאוד מאוד חשוב ומהותי בכלל בבריאות הגוף והנפש, ונשימה שרפתית היא נותנת לנו תחושה של רוגע, היא משדרת למערכת העצבים שאפשר להירגע, אנחנו לא עכשיו במנוסה, אנחנו לא עכשיו בבריחה מאיזושהי סכנה, אפשר לנשום עמוק, לא סתם אומרים לבן אדם שהוא מתוח, תנשום עמוק ותרגע. ידוע שאפילו מסופר על חיילים אמריקנים מזמן מלחמת העולם, שהם היו שוכבים שעות בשוחות, ובזמן הזה הם היו כל רגע במתח שמא יבוא איזו התקפה מאיזשהו כיוון, והם צריכים להיות כל הזמן בהיכון, אז לימדו אותם לנשום נשימה השרפתית, נתנו להם תרגילים מיוחדים לנושא הזה, כדי לשמור על רוגע ועל שלווה. הדבר הזה גם עוזר לזמר, זמר כאשר הוא בא לשיר לפני קהל, לפעמים יש לו מתח, לפעמים הוא לא בטוח בעצמו, כאשר הוא נושם עמוק והוא מתרגל לחוש את הנשימה הזאת, הדבר הזה אוטומטית מביא לו רוגע, מביא לו שלווה, מביא לו חיבור עמוק לגוף שלו, ועל ידי זה זה נותן לו רוגע ושלווה, ולכן הנשימה הזאת היא מומלצת מלבד לעניין של שירה, שבוודאי אנחנו מתעסקים כאן בעניין של שירה, אבל יש בזה הרבה תועלות בריאותיות ונפשיות ומרגיעות. צריך רק לזכור באמת שהנשימה הזאת היא שונה ממה שרוב האנשים רגילים. אמנם תינוקות מתחילים לנשום מהשרפת, אבל באיזשהו שלב, בגלל לחץ החיים, מה שקורה, מתחילים לנשום לבית החזה. כאשר נושמים לבית החזה, אז בעצם מה שקורה, החזה מתרומם כאשר אנחנו מכניסים אוויר, והבטן דווקא הולכת פנימה. וכשאנחנו מוציאים את האוויר, החזה יורד והבטן הולכת החוצה. בדיוק הפוך בנשימה שרפתית, אנחנו לא נותנים לבית החזה כל כך לזוז, מוציאים את הבטן כאשר האוויר נכנס, ומכניסים את הבטן כאשר האוויר יוצא. אז אנחנו צריכים פשוט לשים את הידיים באזור הזה, להרגיש ולהתחיל אוויר פנימה, בטן החוצה. בטן פנימה, אוויר החוצה, להתחיל להתרגל לנשימה הזאת. לכן התרגיל הראשון שאני מבקש שתעשו, מי שעוד לא מכיר את הדבר הזה, זה פשוט מאוד להתחיל לתרגל את התרגיל הזה של לנשום עמוק, להירגע, להוציא את הבטן כאשר האוויר יוצא, להרגיש את השרעפת, כפי שאמרנו, באזור הצד, באזור מקלעת השמש, כמו שהראינו מקודם, להרגיש את השריר, להרגיש את כל התנועה הזאת, ופשוט להתחיל לנשום ככה. וגם במהלך היום-יום, לא תמיד אנחנו בתרגול, לא תמיד אנחנו שרים, לא תמיד אנחנו מודעים לעצמנו. בוא נתפוס את עצמנו במהלך היום-יום, בן אדם נמצא עכשיו בתור לאוטובוס, בן אדם אפילו שוטף כלים, או אני לא יודע מה, או קורא משהו. שימו לב שהנשימה שלכם היא שרפתית, ותתחילו להפוך את זה לטבע שני. פשוט שאתם תתרגלו לזה, וזה לוקח זמן, כי אנחנו רגילים אחרת. להתחיל להתרגל ולתרגל את זה כמה פעמים במהלך היום. כמובן, בזמן שאתם מתאמנים אימון ממש של שירה, ומתחילים לתרגל שירה, אז להתחיל בדבר הזה, אבל גם במהלך היום, מדי פעם לעצור ולשים לב שאנחנו נושמים בעזרת השרפת, בצורה רגועה, בצורה נכונה. הדבר הזה מוסיף לנו גם לשלווה, גם לבריאות, והוא יעזור לנו בהמשך הדרך בשירה, שאנחנו נלמד לעשות את התמיכה הנכונה, שכל התמיכה היא בנויה בעצם על היסוד הזה של נשימה בעזרת השרפת, שזהו בעצם השלב הבא ביסוד הראשון של הספקת האוויר, שאותה אנחנו לומדים היום. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, ונתראה בהמשך הדרך. הדבר הראשון שאנחנו צריכים ללמוד כאשר אנחנו באים לנשום נשימה נכונה לשירה, היא נשימה בעזרת השרפת. רוב בני האדם התרגלו לנשום בצורה שהיא לא מתאימה לשירה, וזו נשימה שעיקר האוויר מגיע לאזור בית החזה.
כאשר הם נושמים, בית החזה מתרומם למעלה, עיקר האוויר מגיע לכאן. אבל אנחנו צריכים להשתמש נכון בשריר השרעפת ולנשום אל אזור הבטן התחתונה, ועל ידי כך למלות את כל חלל הריאות שלנו עד למטה באוויר, שמאפשר לנו הרבה יותר כוח, הרבה יותר אנרגיה והרבה יותר אספקת אוויר על מנת לשיר. אז הדבר הראשון, אנחנו צריכים להכיר את שריר השרעפת, להרגיש אותו בגוף ולנשום נכון בעזרתו. אז איך מזהים את השרעפת ואיך מרגישים אותה נכון בגוף? השרעפת היא שריר בצורת כיפה שנמצא מתחת לצלעות לכל רוחב הבטן. היא מפרידה בין אברי העיכול שנמצאים מתחת לשרעפת לבין הלב והריאות שנמצאים למעלה מהשרעפת. השרעפת מחוברת לשק הריאות מלמטה, וכאשר השרעפת יורדת למטה, היא בעצם פותחת את כל הנפח ואת כל שק הריאות, והיא מושכת את האוויר אליה, היא יוצרת לחץ אוויר שלילי שממלא את כל חלל הריאות באוויר. כתוצאה מזה אנחנו מרגישים, כיוון שהשרעפת יורדת למטה, שהבטן התחתונה יוצאת כלפי חוץ. אוקיי, אז איך אנחנו מרגישים את השרעפת בפועל? יש שתי שיטות עיקריות שאני מלמד להרגיש את השרעפת למי שעדיין לא רגיל אליה. שיטה הראשונה היא פשוט לקחת את שני הידיים שלנו בצורה הזאת, ולשים אותם באזור המותניים, ללחוץ מעט, ואז להתכופף כלפי מטה. אני אתכופף בצורה הזאת, כאשר הידיים מחזיקות באזור הזה, וכאשר אני מכופף כלפי מטה, אני מכניס את האוויר, בצורה הזאת. מיד אנחנו מרגישים את שריר השרעפת, איך הוא יוצא כלפי חוץ, איך הוא מתחזק, איך הוא נמתח. זה הרגשה אחת של השרעפת שאנחנו בטוחים שאנחנו נושמים נכון בעזרת השרעפת. עוד אפשרות נוספת להרגיש את שריר השרעפת, הוא פשוט לקחת אצבע או שתיים ולשים אותם באזור הזה, באזור שמתחת לעצם החזה, אזור שנקרא מקלעת השמש או הסולר פלקסוס. ובצורה הזאת יכולים לשים את היד השנייה גם כן באזור המותניים, ולנשום ולשים לב כאשר אנחנו מכניסים אוויר, האזור הזה יוצא כלפי חוצה ונהיה כזה כמו קשיח כזה טיפה. שימו לב היטב, אני לוחץ, וכאשר אני מכניס אוויר, אתם רואים שהבטן שלי יוצאת החוצה באזור הזה, גם באזור הזה, אבל כאן זה ממש ניכר. עוד פעם, מוציא אוויר זה נכנס, וכאשר אני מכניס אוויר, כן, אני אעשה את זה עוד פעם בצורה בולטת, זה יוצא. מכניסים אוויר, הבטן יוצאת כלפי חוץ, מוציאים אוויר, הבטן נכנסת כלפי פנימה. בניגוד לנשימה שרוב האנשים שרים, שזוהי נשימה לבית החזה, שאז מה שקורה, עיקר התנועה נעשית כאן, אנשים נושמים ועולה כאן כל האזור הזה, אנחנו צריכים שעיקר התנועה תהיה באזור הבטן. אזור הכתפיים צריך להיות רפוי, כמעט לא זז, לא מרגישים כל כך תנועה באזור בית החזה, עיקר התנועה היא כאן. מה שקורה, השרעפת, כיוון שהיא שריר בצורת כיפה והוא יורד למטה והוא לוחץ, אז הוא לוחץ על אזור הבטן ואז זה יוצא החוצה. בעיקר מרגישים את זה כאן, בצורה הזאת. זו הדרך הנכונה, דבר ראשון, לזהות את השרעפת, והדבר הראשון, מי שעדיין לא מודע ולא מכיר איך להשתמש בשרעפת, זה להשתמש בשני התרגילים האלה כדי קודם כל להרגיש את השרעפת. זהו השלב הראשון, קודם כל שנכיר ונרגיש את זה היטב בגוף, איפה השרעפת נמצאת ואיך אנחנו נושמים בעזרתה. יש הרבה יתרונות. מלבד היתרונות שאנחנו משתמשים בהם בשירה, יש יתרונות רבים נוספים מבחינה בריאותית. קודם כל, מכיוון שהנשימה הזאת היא ממלאת את כל חלל הריאות באוויר עד לתחתיתן, היא פשוט מספקת הרבה יותר חמצן לגוף. כתוצאה מזה, התאים שלנו פועלים יותר, יש לנו יותר אנרגיה, יש לנו יותר כוח לפעולה, לכל דבר שאנחנו עושים. עד כדי כך, הנשימה הזאת היא חזקה ובריאה, שאנשים שלא היו רגילים לנשום בצורה הזאת, ומתחילים עכשיו לנשום בצורה הזאת, הם פשוט לפעמים יכולים להתחיל להרגיש סחרחורת, מכיוון שעודף החמצן בגוף נותן להם איזו הרגשה של סחרחורת.
בהתחלה זה קצת מבלבל אותם, אבל אחר כמה זמן הגוף מתרגל, והגוף מתרגל לפעול בצורה הרבה יותר אנרגטית והרבה יותר טובה. עוד יתרון חשוב של הנשימה השרפתית, שהיא מאוד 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 מרגיעה. נשימה עמוקה משדרת לגוף שלנו רוגע. שאנחנו במתח ולחץ, הנשימה שלנו קצרה, זה משפיע על כל המערכת. הנשימה היא דבר מאוד מאוד חשוב ומהותי בכלל בבריאות הגוף והנפש. ונשימה שרפתית היא נותנת לנו תחושה של רוגע, היא משדרת למערכת העצבים שאפשר להירגע, אנחנו לא עכשיו במנוסה, אנחנו לא עכשיו בבריחה מאיזושהי סכנה, אפשר לנשום עמוק. לא סתם אומרים לבן אדם שהוא מתוח, תנשום עמוק ותרגע. ידוע שאפילו מסופר על חיילים אמריקנים מזמן מלחמת העולם, שהם היו שוכבים שעות בשוחות, ובזמן הזה הם היו כל רגע במתח שמא יבוא איזו התקפה מאיזשהו כיוון, והם צריכים להיות כל הזמן בהיכון. אז לימדו אותם לנשום נשימה השרפתית, נתנו להם תרגילים מיוחדים לנושא הזה, כדי לשמור על רוגע ועל שלווה. הדבר הזה גם עוזר לזמר. זמר כאשר הוא בא לשיר לפני קהל, לפעמים יש לו מתח, לפעמים הוא לא בטוח בעצמו, כאשר הוא נושם עמוק והוא מתרגל לחוש את הנשימה הזאת, הדבר הזה אוטומטית מביא לו רוגע, מביא לו שלווה, מביא לו חיבור עמוק אל הגוף שלו, ועל ידי זה נותן לו רוגע ושלווה, ולכן הנשימה הזאת היא מומלצת מלבד לעניין של שירה, שבוודאי אנחנו מתעסקים כאן בעניין של שירה, ויש בזה הרבה תועלות בריאותיות ונפשיות ומרגיעות. צריך רק לזכור באמת שהנשימה הזאת היא שונה ממה שרוב האנשים רגילים. אמנם תינוקות מתחילים לנשום מהשרפת, אבל באיזשהו שלב, בגלל לחץ החיים, מה שקורה, מתחילים לנשום לבית החזה. כאשר נושמים לבית החזה, אז בעצם מה שקורה, החזה מתרומם כאשר אנחנו מכניסים אוויר, והבטן דווקא הולכת פנימה. וכשאנחנו מוציאים את האוויר, החזה יורד והבטן הולכת החוצה. בדיוק הפוך בנשימה שרפתית, אנחנו לא נותנים לבית החזה כל כך לזוז, מוציאים את הבטן כאשר האוויר נכנס, ומכניסים את הבטן כאשר האוויר יוצא. אז אנחנו צריכים פשוט לשים את הידיים באזור הזה, להרגיש ולהתחיל אוויר פנימה, בטן החוצה. בטן פנימה, אוויר החוצה. להתחיל להתרגל לנשימה הזאת. לכן התרגיל הראשון שאני מבקש שתעשו, מי שעוד לא מכיר את הדבר הזה, זה פשוט מאוד להתחיל לתרגל את התרגיל הזה של לנשום עמוק, להירגע, להוציא את הבטן כאשר האוויר יוצא, להרגיש את השרעפת, כפי שאמרנו, באזור הצד, באזור מקלעת השמש, כמו שהראינו מקודם, להרגיש את השריר, להרגיש את כל התנועה הזאת, ופשוט להתחיל לנשום ככה. וגם במהלך היום-יום, לא תמיד אנחנו בתרגול, לא תמיד אנחנו שרים, לא תמיד אנחנו מודעים לעצמנו. בוא נתפוס את עצמנו במהלך היום-יום. בן אדם נמצא עכשיו בתור לאוטובוס, בן אדם אפילו שוטף כלים, או אני לא יודע מה, או קורא משהו. שימו לב שהנשימה שלכם היא שרפתית, ותתחילו להפוך את זה לטבע שני. פשוט שאתם תתרגלו לזה, וזה לוקח זמן, כי אנחנו רגילים אחרת. להתחיל להתרגל ולתרגל את זה כמה פעמים במהלך היום. כמובן, בזמן שאתם מתאמנים אימון ממש של שירה, ומתחילים לתרגל שירה, אז להתחיל בדבר הזה, אבל גם במהלך היום, מדי פעם לעצור ולשים לב שאנחנו נושמים בעזרת השרפת, בצורה רגועה, בצורה נכונה. הדבר הזה מוסיף לנו גם לשלווה, גם לבריאות, והוא יעזור לנו בהמשך הדרך בשירה, שאנחנו נלמד לעשות את התמיכה הנכונה, שכל התמיכה היא בנויה בעצם על היסוד הזה של נשימה בעזרת השרפת, שזהו בעצם השלב הבא ביסוד הראשון של אספקת האוויר, שאותו אנחנו לומדים היום. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, ונתראה בהמשך הדרך.